24 שעות לפני מתחילים לעלות קצב. בוא נראה מה עושים בכל המחלקות. 90 מעלות, ענף של רוזמרין, קצת מלח גס ולתת לו לעבוד. פה בחלבי אנחנו רצים על הסדנה חלבית יום שישי. פטריות שימצ'י להוריד ראש. קוביות סלק. רוטב עגל, אני מסיים אותו. צביקה, אנחנו צריכים לצלות כבד אבס וכבד עוף. שבסר ראשון ניצח. צלוי עם האור, לפני הסרוויס יוצא החוצה. הוויסקי הולך למנה של הברווז. כן, הוא חזר מישרה בשדות האורס של אינדונזיה. פיסטוק צנוברי גוזלוז קצוצים גרס מוכן. כבד אבז קרה מוכן. סלט אננס. יצא אחד ניסוי מוכן. ולעשות להם מיקרו פלן שלא יגיעו ללבן, רק של הצהוב. שאנחנו מפזרים אותם, שלא יהיה מצב שהם נדבקים, שהם יהיו... אבל זה לא אוכלים עכשיו. אה? יש גם קונדיטוריה במלון, בוא נעשה סיור. יש לנו את הכבוד לזה שמושיק רוט הוא חבר בלב ובנפש. אני יודע גם לשיר. הגודל סמיר הסבור. כן. הכל מוכן? הכל מוכן. אוקיי. הכל טעים? טעים פיקס.